אין לי מה לעשות. בוא נחשוב מה לעשות. וואי, נזכרתי. היה לי את המונופול הזה. יש מונופול חדש. צופים יקרים, רק אני חושף לכם אותו. זה המונופול שאני הראשון בארץ שהשיג אותו. אין סיכוי שיש לכם אותו. תקבלו את... אני הראשון בארץ שהשיג אותו, אבל יש עוד כאלה שהשיגו אותו. אבל אני הראשון. טוב, אז המונופול עובד ככה. יש כאן את הלוח, אני לא אפתח אותו, אני אפתח ואסגור. אני לא עכשיו הולך לשחק, כאילו. זה לא כזה פשוט, אבל בואו נראה. תראו, יש כאן את הלוח הזה. נגיד עכשיו אני אסתכל על מקום. נגיד עכשיו אני אסתכל על זה. לא על מקום אחד. נגיד עכשיו אני אסתכל על זה. נגיד עכשיו על זה, הכתוב הזה. נגיד עכשיו אני קורא את זה, רואה את השם שלך, דורש על זה. אז אני יכול לקנות את זה בכמות כסף. ונגיד עכשיו קוראים לזה מגדלי עזריאלי. אני לוקח את המגדלי עזריאלי, ואם מישהו דורך שם, הוא מביא לי 40,000 ש"ח. ואיך מעבירים כסף? שאלה טובה. אתם מקבלים כרטיסי אשראי. יש כאן 4 כרטיסי אשראי. יש כתום, ורוד, תכלת וסגול. אוקיי. אז כדי להעביר כסף אחד לשני, בהתחלה מתחילים תמיד עם 15 מיליון, נכון? אז תראו מה עושים. נכנסים. אולי זה אפילו בכלל. תראו. עשיתי ככה. אני עכשיו רושם 15.K. זה מוסיף לי את הכמות כסף, נכון? אז נגיד עכשיו אני צריך לשלם. תראו, יש כאן את זה. אני צריך להכניס את זה. וכאן זה מוריד אלפים, כאן זה מוריד מיליונים. אז ככה עובד המשחק. וכמובן שיש שחקנים. רגע, אני אראה לכם את כולם. אני מקווה שזה הכל. ויש בתים כאלה, שזה נגיד להשיג את זה עולה איזה 20 מיליון, ואם דורכים על זה אני מקבל 110 מיליון. אז אלה השחקנים. יש כאן מטוס, את הטלפון הזה, המבורגר ואת הסקרייפורט הזה. אוקיי? ובקיצור, יש כאן גם הוראות, עמודים, כל מיני עמודים, דברים כאלה. תראו, הבתים עובדים ככה, אתה שם בתים, מישהו דורך שם, אז אתה צריך להעביר לו כסף. עכשיו, איך מעבירים באמת כסף? נגיד עכשיו, אני הבחור שדרך על זה, אני עושה כאן במוריד. נגיד עכשיו אני צריך לשלם 8 מיליון, אני עושה 8 נקודה. הורדתי 8 מיליון. עכשיו למי הכרטיס אשראי שהוא צריך לקבל? תראה, אני מכניס את זה עכשיו הוא צריך לקבל 8 מיליון. עכשיו זה בוועוד, זה אמור להוסיף. אז אני עושה 8.K. זה הוסיף לי את כמות הכסף. עכשיו, יש אנשים שקיבלו את זה בארץ, אבל אני הראשון שהשיג את זה. זה משחק מלא מותק של החיים שלי. ויש בתים כאלה קטנים. דורך על זה, זה מביא לי 500,000 ש"ח, 500,000. וגם,
נגיד עכשיו דרכתי על מקום שקוראים לו ריב דולפינים, אילת, אז הוא צריך לשלם כאן, תראו, כאן הראשון הזה, רשום כאן, 220,000 ש"ח, אז אם מישהו דורר שם, הוא צריך לשלם 220,000 ש"ח. וכאן בלוח הזה רשום כמה זה עולה. בואו אני אגיד לכם, ריב הדולפינים אילת, אני אגיד לכם כמה זה עולה. נראה לי תמצאו את זה בחנויות כאלה של מונופול, בואו אני אגיד לכם. זה 2.6 מיליון. אז מי שלא יודע 2.6 מיליון זה 2,600,000, וזה הכמות כסף שזה עולה, ואם דורכים שם כמובן משיגים 220,000 ש"ח. אז גם מורידים את זה וגם עושים. ונגיד עכשיו נמל חיפה, יוצא נמל חיפה. כולם רואים שזה כאילו נמל חיפה, דברים כאלה שאין להם את הכתום הזה, דוגמת נמל חיפה ודברים כאלה. זה אומר שאני מטיל את הקוביות. רגע, אני אחרי זה אראה לכם כמה יצא לי. יצא לי 6 ו-5. אז 6 ו-5 זה אומר 6 ועוד 5 שווה 11. אז אני אשיג מזה 110,000 שקל. 110,000 ש"ח. אם דורכים על נמל חיפה. אני צריך להטליל את הקוביות. ואם יצא לי 6 אז 120,000. ככה זה עובד כל הדברים. אם הבנתם, עושים סאב ולייק, אני אשמח מאוד. זה במהדורה מוגבלת, אין כאלה בארץ. יש הרבה בחול, ככה זה נראה. זה ככה. רגע, בואו נראה מה רשום כאן. מיליונרים עוברים ליד בכרטיס האשראי בלבד. כאילו זה כרטיס אשראי לילדים. זה כאילו זה סתם כרטיס אשראי קטן כזה. שכחתי להראות לכם, יש עוד משהו. וכמובן יש גם תיבות הצעה. נגיד כאן, תראו, זה מה שרשום, אני אקריא לכם. תיבת המזל. קנית תמונה של ואן גוך ומכרת במחירה פומבית ברווח גדול, קבל 200,000 ש"ח. רשום? קבל 200,000 ש"ח, אוקיי? אז נגיד עכשיו זה הכרטיס אשראי שלי. תראו, זה כבר מתחיל להיות בקטעים. תראו, אני מכניס את זה. אני עושה 200 נקודה, לא, 200, 0, 0, אוקיי. רגע. עכשיו רגע, אני מתקן את זה. אני צריך לעשות, זה קרה 0, נו, מה יש לך על זה? אני צריך לתקן את זה. אני עושה 2, 0, 0 נקודה, זה, אוסיף לי 200,000 ש"ח. ככה משיגים. עכשיו, זה לא רק שיש את תיבת מזל, יש גם סימן שאלה. טוב, הפתעה. סלנד באג, אם עברת בדרך ההצלחה, קבל 2 מיליון ש"ח. ורק שתדעו, אם לא ידעתם במונופול, אני אראה לכם את זה. רגע, אני אחפש את ההתחלה. הנה, ההתחלה היא... איפה ההתחלה? הנה. תראו חבר'ה, ההתחלה היא כאן. אם אני עובר כאן, זה מראה לי חטא שאני צריך לעבור לכאן. אם אני נוחת על זה, אני משיג 4 מיליון ש"ח. אם אני עובר וממשיך רגיל, אז אני משיג 2 מיליון ש"ח.
כאילו, אם אני דורך על זה, אני משיג 4 מיליון ש"ח, ואם אני דורך על זה, אני משיג, אני משיג 4 מיליון ש"ח. אם אהבתם את המונופול, אני אשמח לעשות סאב ולייק. ורק שתדעו, זה אחד העיקרים, זה עלה לי איזה $500,000. זה אחד העיקרים. שבפירוש $500, לא 500,000, סליחה, $500 זה עלה לי, ובפירוש $500 זה בערך הכמות כסף שיש לי כרגע. אני עוד רוצה לבחור מצלמה, ושאני אקנה מצלמה שהיא לא טלפון שלי, אני אודיע לכם. אז אם אוהבתם את הסרטונים שלי, אני אשמח אם תשימו סאב ולייק. ומה אין לשכוח? סוף סרטון תמיד תראו סליים. תמיד אתם תראו סליים בסוף סרטון. זה פרס הטיפי לכם. אתם אוהבים פרסים? תקבלו את זה. זה באמת פרס, אני לא עושה את זה כל יום. ואני מעלה כל יום כמה סרטונים. זוכר את זה? טוב, לא מתייחסים לזה. חבר'ה, אם אתם מתחת לגיל 8 ואני אומר וזה, אל תגידו את זה. זה פשוט אני אופייני לי. פשוט אל תגידו את זה. אם אתם מתחת לגיל 8, אל תגידו את זה. אל תעזו להגיד אפילו יש מילים בך, אבל לא חרא, לא טיפש, לא מטומטם, לא תסתום. דברים כאלה לא לומר. זה מילים לא יפות. ומילים לא יפות נגיד עכשיו אמרת לחבר שלך מטומטם, אתם יכולים להרוס את החברות שלכם. ולא נראה לי אתם רוצים לאבד חברים בשנייה. זה כאילו, זה כאילו ואן גוך שיפסיק לצייר. לא יודע, זה כאילו יין עם גזר, לא יודע. ידעתם נכון יש לבד בבית, נכון יש יתרוני בעונה 1 ו2, אז זה לא אותו רוני, הם החליפו בהתחלה לרוני הראשון, בעונה 1 ו2 היה קוראים שי, ולרוני השני קאי פגר. אז כאילו הם החליפו דמויות, הם עשו כאלה אודישנים ובדקו אנשים, ובדיוק הבן אדם האחרון, לפני שהם רצו לסגור, בדיוק הבן אדם האחרון היה מתאים להם. אז הם בחרו קאי פרג, והוא די מצחיק, ואני לא יודע איזה עונה אני מעדיף. טוב חבר'ה, יש לי פיפי, נראה לסגור את הסרטון, אז יאללה ביי. נתראה בסרטון הבא, שימו סאב.